הירידה שאנחנו ערים לה היא לא מקרית, ופרופסור ליבמן שהשר מינה לעמוד בלבחון את הכשרת המורים היא אחראית לאותה ירידה. אנחנו הולכים לבדוק כל אחת ממוסדות הכשרת המורים, אם זה המוסד שבראשו עומדת יולי תמיר, בית ברל, אם זה סמינר הקיבוצים. במקום ללמד את המורים איך להעביר השכלה לילדים, מלמדים אותם לעשות למידה רגשית חברתית. למידה רגשית חברתית זה אותו תוכן שלימדה נשיאת הרווארד, שגרם לזה שהסטודנטים ביום אחרי השביעי באוקטובר הפגינו נגד ישראל. אותה טכניקה דרך אגב שמשתמשים באונר"א לעשות נציפיקציה לאוכלוסייה, וזה מה שיולי תמיר מלמדת בבית ברל. ואם אלה שפרקו את המיומנויות הפדגוגיות של המורים, במקום זה הפכו אותם לסוכני שינוי, ככה הם מגדירים את זה, ובמקום שהם יימדדו על זה, אז רמה, רשות הארצית למדידות והערכה, הוריד את הסטנדרטים כדי שלא יראו את העובדה שהמורים לא מלמדים. המורים עושים שינוי חברתי, עושים רגשות ומניפולציות פסיכולוגיות, כאשר הם לא גורמים מוסמכים בנושא פסיכולוגיה, אין להם את הכלים לעשות נושאים פסיכולוגיים כאלה, וגם לא קיבלו הסכמה או אישור של ההורים לעשות מניפולציות על הילדים. גם הערכים, שמדברים על ערכים פה לא מעט. איך אתה מציע לאכוף את זה? אנחנו רואים את אותו... אגב, אני מסכימה עם מה שאתה אומר, כי אני שומעת את זה בהרבה מאוד מכללות, שבמקום ללמד אותם דיונים על המצב במדינת ישראל. ושר החינוך מינה את החתול לשמור על השמנת. אותה נשיאת סמינר הקיבוצים היא זאתי שהרסה את מסלול ההכשרת המורים, והיא תבחון איך לשנות את זה או איך לשפר את זה. הערה נכונה. נמצאים פה נציגי המשרד, אז אולי כדאי להעביר להם את הנושא של למידה רגשית חברתית זה כסות להכנסת מה שנקרא פדגוגיה ביקורתית, זה מרקסיזם, וזה נוגד את חוק חינוך ממלכתי. זה תוכן אנטי ציוני. תסכם רק. זה תוכן אנטי ציוני. מה שצריך לעשות זה להשיב להורים את האוטונומיה החינוכית, לתת שקיפות פדגוגית, שההורים יוכלו לדעת לפני ובתחילת השנה מה התכנים שהולכים לעשות, ואם הולכים לנצל את זמן השיעור למשהו אחר מתכני הליבה, זה צריך להיות בהסכמה ובשקיפות להורים. 100%. אנחנו רוצים מערכת ואתה מדבר בשם ההורים. אנחנו צריכים מערכת חינוך ציונית, זה הכל. 100%, תודה.